אין דבר כזה אימון ייצוב וחיטוב. זה משהו שהוא לא קיים. אין שום אימון או שום תרגיל שתעשו שיגרום לכם לייצוב וחיטוב. זה נשמע נהדר שיווקית, אבל זה פשוט לא נכון. מה זה אומר בעצם? עיצוב זה אומר לשנות את הרכב הגוף, לשנות את היחס בין אחוזי השריר לאחוזי שומן. כמו עץ, אני לוקח עכשיו עץ, אני רוצה לשנות את הצורה שלו, לעשות אותו בצורה לפסל אותו. אני גורע ממנו, מוסיף לו, משנה את הכימורים שלו ומביא את המוצר הסופי, שזה מה שאני מחפש בדיוק. כנ"ל לגבי הגוף שלי. יש לי מסת שריר מסוימת ויש לי אחוזי שומן שמכסים אותה. אני לא אראה את השריר ברגע שיש שומן שמכסה אותו. בטח ובטח אם גם אין לי שריר, אם אין לי מסת שריר מספיק גבוהה. איך משיגים את זה? יש 3 דברים שאני צריך לעשות בשביל להשיג ייצוב וחיטוב. תזונה נכונה, אימוני כוח ואימונים אירובים. תזונה, בסופו של דבר זה מסתכם, הירידה במשקל מסתכמת בכמה קלוריות נכנס לגוף ביחס לכמה שיוצא. כשאני מכניס יותר אני עולה במשקל, כשאני מוציא אני יורד במשקל, ואני יכול לשנות את זה עם התזונה שלי, וכמובן אני יכול להגביר את ההוצאה הקלורית על ידי אימונים אירוביים כאלה ואחרים. למה אני צריך אימוני כוח? למה אני חייב אימוני כוח? כי ברגע שיש לי ירידה במשקל, לרוב יש לי גם ירידה, זה מגיע גם מנוזלים, גם מאחוזי שומן וגם מאחוזי שריר. אני רוצה לשמור על אחוזי שריר גבוהים, בשביל שבסופו של דבר אני אוריד את אחוזי השומן ומקבל את הצורה המוצקה הזאת שאני כל כך חושק לה. בשביל זה אני חייב לעשות אימוני כוח, גם בשביל לשמר מסת שריר במקרה הרע, במקרה הטוב להצליח לעלות מסת שריר, והרי לנו הדרך היחידה בה אפשר להשיג ייצוב וחיטוב.